להגיד, דבר, אמא. מה יש לך להגיד? יש לי להגיד משהו מוקד, כדי שהצטרפת, לא יודע, כשאתה נפגל. מה? הצבא שלנו, מה קורה איתו? האם מתכן שהרצג מצליח מהראש, והוא מתכן ידע בשתק? איך הוא אומר, האיש מנהיג את הצבא, ותאהל, שעשו להצביר כלום, נתפס בכלכלתו. תבואו לך הביתה כבר, לא? מה, גמרת קטן? כן, אבל גמרת קטן. נזכרו זו בטוח. זה ש... דיברות, בתמן, פציעות. שיש את כל מה שניסה להמחיד. נוסף, זה לא פוסף, נוסף. מה היו אמורים את הלוסף מגדורים? אה? אבי. מתי הם היו אמורים? פילוסופיה מתה.